27, הפעם האחרונה שלמדתי הייתה בגיל 17. מצד אחד מכרו לי כמה אני חכם, מצד שני אף אחד לא נתן לי באמת את הכלים לממש את זה, והתוצאה היום שאני מגיע לאקדמיה בלי שום אסטרטגיית למידה. לכל אדם יש את הצרכים שלו, ואנחנו רוצים להתאים את התוכנית לצרכים של האנשים. קשב באקדמיה מתאימים את הצרכים שמתאימים לי, ברמה האישית, לאורון. זה יכול לכלול ליווי אישי, רגשי, מקצועי, שכולל אסטרטגיות למידה, אסטרטגיות להתארגנות ולניהול זמן. הבנו שהמפתח לדבר הזה זה יצירה של צוות רב מקצועי, שבאמת מביא איתו ידע וניסיון. כל סטודנט וסטודנטית שאני מלווה, אני מרגישה שהם סיפור הצלחה. איך אנחנו מובילים אנשים בתהליכי הצלחה, ואני חושבת שחלק מהיופי של הדבר הזה, זה שיש פה כל הזמן דיאלוג, גם בין אנשי צוות מתחומים שונים, אבל גם בין אנשי הצוות לבין הסטודנטים. אנחנו עובדים גם עם המרצים, גם ברמה המערכתית יותר, ומכניסים שיטות הוראה חדשניות, מגוונות. כל סטודנט יכול למצוא את עצמו בתוכה. הסטודנטים שלנו זה אנשים, כמו כל אחד אחר, שמגיעים עם איזשהו רצון ללמוד, להתפתח, להתקדם בחיים וללמוד תואר אקדמי, אבל יש להם הפרעת קשב וריכוז. הם צריכים מעגל של תמיכה שיעזור להם לצלוח את התואר. זה מתחיל בתמיכה ובהקשבה. צוות שלם שמבין את הצרכים שלנו, אותם אנשים עם הפרעת קשב וריכוז, ומעניק לנו את הכלים שמובילים אותנו להצלחה. אנחנו באמת רואים כניסה של יותר ויותר סטודנטים לתוך התוכנית, ובעצם מצליחים לתת מענה. המעקב האישי שבוחן אותי ובודק שאני באמת בקצב ואני באמת עושה את הדברים. גם ליווי אקדמי עם חונכויות פרטניות כדי לעזור לאנשים שזקוקים אולי למשהו יותר פרטני, כי קשה להם להתרכז בכיתה הגדולה, לעזור להם להירשם לקורסים, להירשם לבחינות, לוודא שהם לא שכחו שום דבר, לוודא שהם פשוט לא נופלים בין הכיסאות. התוכנית קשב באקדמיה עובדת בשיתוף פעולה הדוק מאוד עם מרכז התמיכה שלנו בקריה האקדמית אונו, אבל כמובן שלסטודנטים של קשב באקדמיה אנחנו עוזרים לעשות את ההתאמה כך שהם יקבלו את המענה הטוב ביותר עבורם. אני חושב שבאתי לכאן עם חוסר ביטחון. ידעתי שאני מתחיל, לא ידעתי איך אני מסיים. אני היום אחרי כמעט שנה בלימודים, והיום אני יכול להגיד שבזכות קשב באקדמיה, אני אסיים.